היי, לפני יותר מ-40 שנה, כשעליתי לארץ, הגעתי לכיתה וידעתי 4 מילים בעברית ועוד 3 ביטויים. ולהיכנס עם אוצר מילים כזה נרחב לכיתה זה קצת קשה, אז הייתי חייב להסתמך על התובנות שלי בשפת גוף. הבעות פנים, תנוחות ידיים, הבעות ידיים של כל אלה שסביבי, לדעת האם מישהו מתקרב אליי הוא אוהב או אויב. מה שאני בא להציע לכם היום זה קורס ייחודי, מרתק במיוחד, כדי לבנות ארגז כלים שיכול לעזור לכם בכל מקום. במקום העבודה, בחברה, במשפחה. הרבה כלים כדי לעזור להבין מה שבאמת מתרחש מסביב. למשל, איך באמת צריך להיכנס לרעיון, ולא רק זה, אלא איך לראיין אנשים אחרים. הרבה נושאים, כדאי, מומלץ. אתם כבר תדעו איפה למצוא אותי.